היי, זה אוסיף. היום אני אדבר איתך על נושא מאוד מאוד שנוי במחלוקת, ואני בטוח שיצא לך להכיר בחורות איכותיות, בחורות מהממות, יפות, חכמות, אינטליגנטיות, שספרות לך איך הם היו במערכת יחסים רעילה עם גבר רעיל. ואתה שואל את עצמך, איך זה יכול להיות? למה? למה אותה בחורה הולכת עם אותו גבר רעיל, והיא לא באה אליי בחור איכותי כמוני? אז מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, זה אסביר לך על שלושה דברים שאותם גברים רעילים, שהרבה פעמים יש להם אופי נרקיסיסטי, מה הם עושים שמושך את אותם נשים כל כך כל כך חזק כמו דבק. אז הדבר הראשון שהם עושים, והם עושים מאוד נכון, זה שיש להם מה שאני קורא לו מציאות חזקה. אוקיי? מה זה אומר מציאות חזקה? אני תכף אסביר, ואני אגיד לך שזה לא רק דבר שמושך בחורות, זה מושך אנשים באופן כללי. אוקיי? אז מה זה מציאות חזקה? כדי להבין מה זה מציאות חזקה, אנחנו צריכים להבין שאנחנו כבני אדם, אנחנו מאוד מאוד מושפעים משני דברים, אוקיי? אחד, זה לאן העדר הולך, מה הסביבה עושה. שתיים, זה כמה החלטיות הבן אדם מולנו משדר לנו. למה? אוקיי? אתה לא יכול לבדוק כל דבר כאדם בעולם הזה, כילד שגדל בעולם הזה, אתה לא יכול לבדוק כל דבר בעצמך. נניח, אם אומרים לך לא לגעת באש, אתה לא תיגע באש ותבדוק שזה באמת לא דבר נכון. אם אומרים לך לא לעבור באדום, אתה לא תעבור באדום כדי לבדוק שזה לא נכון. אתה סומך על העדר, אוקיי? כי לרוב, כשהעדר הולך למקום מסוים, לרוב, לא תמיד, אבל לרוב, זה, יש יותר סיכויים שזה מקום נכון מאשר מקום לא נכון עבורך. לכן אנחנו כבני אדם מאוד מאוד סומכים על העדר ברמה מסוימת. כשאתה הולך ברחוב ואתה רואה המולה, אתה ישר מסובב את הראש, לבדוק למה יש שם המולה, אולי יש משהו, אתה צריך להיזהר ממשהו, אולי יש שם מציאה או משהו, אתה ישר בודק. אז זה הדבר הראשון. והדבר השני שאתה עושה, זה תמיד לבדוק כמה החלטי הבן אדם שמולך. כי בדרך כלל, ברמה מסוימת, מי שיותר החלטי, מנצח. כלומר, אני בטוח שקרה לך לא פעם ולא פעמיים שניהלת ויכוח עם מישהו, או ניהלת דיון עם מישהו, והיית די בטוח במה שאתה אומר, אבל לא היית לגמרי בטוח, ואותו בן אדם היה נשמע פשוט יותר החלטי ממך, יותר בטוח במה שהוא אומר, שזה גרם לך לפקפק במה שאתה כבר יודע. לצורך העניין, הרבה פעמים לי קרה שלא ידעתי איזשהו כיוון למקום מסוים, או ידעתי אבל לא הייתי בטוח. חשבתי שזה הכיוון, אבל לא הייתי סגור ב-100%. ובאדם אחר אמר לי, לא, זה דווקא בכיוון אחר. אבל לא נשמע כל כך בטוח, ושמעתי, טוב, הוא בטח יודע על מה הוא מדבר, בטח סיבה למה הוא כל כך בטוח בעצמו. אוקיי? וזה מה שנקרא מציאות חזקה. כשיש לך החלטיות כל כך חזקה, כשאתה כל כך מוחלט באמת שלך, כשאתה כל כך מוחלט במה שאתה אומר, באמונות שלך. וזה משהו שממגנט אנשים. ממגנט אנשים באופן כללי, אוקיי? וממגנט בחורות במיוחד. אוקיי? בטח שמעת לא פעם שאנשים נמשכות לגברים שיש להם ביטחון. אז זה ביטחון על סטרואידים. זה החלטיות ומוחלטיות. אוקיי? סתם בתור דוגמה, תראה הרבה מנהיגים גדולים. יש להם קהל מאוד גדול של מעריצים. סתם בתור דוגמה, דונלד טראמפ מכחיש בעצם את זה שהוא הפסיד בבחירות, נכון? בין אם אתה חושב שזה אמת או שקר, הוא כל כך מאמין בזה, ויש קהל מאוד מאוד גדול של אנשים שהולך אחריו כי הוא מאוד מאוד מאמין בזה. הוא מוחלט לגבי זה, אוקיי? וזה אותו דבר עם בחורות. אתה צריך לשדר מוחלטיות והחלטיות, אוקיי? סתם אני אראה לך בתור דוגמה איפה זה פוגש אותך. אתה לא צריך להיות נרקיסיסט בשביל זה, אבל איפה זה פוגש אותך בחיים שלך עם בחורות. הרבה גברים שבאים אליי, הם מגיעים אליי עם כל מיני אמונות מגבילות. למשל, אני לא נראה מספיק טוב, או למשל, אני גר עם ההורים, אף אחד לא תרצה אותי, או למשל, אני עובד במקום עבודה לא מספיק טוב, או לא משנה מה. יש להם כל מיני אמונות מגבילות שמגבילות אותם מההצלחה שלהם עם בחורות, ומונעות מהם להצליח. עכשיו, אותם גברים שהם נרקיסיסטים ברמה מסוימת, אוקיי? אז אין להם את ה... הם באים מתוך מקום של מוחלטיות, אוקיי? אני גר עם ההורים, אבל כאילו הם כל כך בטוחים וכל כך החלטיים לגבי זה שזה לא בעיה, כי הם כל כך מאמינים שמגיע להם, אוקיי? והבחור אומרת, אוקיי, אם הוא כל כך בטוח בעצמו, כנראה יש לזה סיבה, אוקיי? וזה קרה גם לי, הרבה פעמים שאולי לא הייתי במצבים אידיאליים, אולי הייתי יותר נמוך מהבחורה, אולי לא יודע, לא הייתי בתנאים מאוד טובים, אבל הייתי כל כך בטוח בעצמי ושידרתי כל כך הרבה ביטחון ושהכל בסדר, והיא בסופו של דבר אומרת, אוקיי, אם הוא כל כך בטוח בעצמו, הוא בטוח יודע לאן הולכים, בטוח יש סיבה למה הוא בטוח בעצמו. אז אותם גברים נרקיסיסטים לוקחים את הביטחון העצמי הזה ואת המוחלטיות הזאת לרמה לא בריאה, לרמה רעילה, אוקיי?
אבל רק בגלל שהם עושים את זה בצורה רעילה, זה לא אומר שאתה לא יכול לעשות את זה בצורה בריאה. והסיבה שאותם נשים נמשכות לאותם גברים רעילים זה כן, הם ברמה רעילה עושים את זה, אבל בהתחלה זה לא מתחיל כרעיל, זה מתחיל כבריא, ואז מגלים שזה רעיל בשלב יותר מאוחר, אוקיי? אבל הביטחון הזה, ההחלטיות הזאת, מושכת אותם מלכתחילה. זה הדבר הראשון. יש להם מציאות מאוד מאוד חזקה, מאוד קשה לשבור את הפריים שלהם, מאוד קשה לשבור את מה שהם מאמינים בו, מאוד קשה לגרום להם לפקפק או לשדר חוסר ודאות. זה הדבר הראשון. דרך אגב, אם אתה עדיין לא חבר בקבוצת הפייסבוק הסודית והחינמת שלי, שם אתן תוכן איכותי מדי יום, תלחץ רק למעלה או למטה ותצטרף עכשיו. הדבר השני שהם עושים מאוד טוב, זה מאוד מאוד דואגים לתדמית שלהם, אוקיי? גבר שהוא נרקיסיסט, אז מאוד אכפת לו מה חושבים עליו, מאוד אכפת לו מה התדמית שלו, בצורה שהיא אפילו לא בריאה עבורו, יותר מדי אכפת לו מה חושבים עליו. אבל זה גורם לכך שהוא משקיע בתדמית שלו יותר, הוא משקיע במכון כושר יותר, הוא הולך והוא מתאמן, והוא יודע בדיוק איזה בגדים נחשבים ליותר מגניבים, והוא מתלבש בהתאם, והוא מעצב את האינסטגרם שלו ואת החברים שלו, הוא מעצב את החיים שלו בצורה כזאת שזה מעניין ונראה טוב, להכיר אותו, הוא נראה מעניין, הוא מסקרן, הוא משדר תדמית מסוימת. עכשיו, הוא עושה את זה מתוך מקום של חוסר ביטחון בסופו של דבר, ברמה מסוימת, אבל אתה לא צריך לעשות את זה מאותו מקום של חוסר ביטחון, אתה יכול לעשות את זה מתוך מקום של הבנה שאנשים, כן, הם שופטים אותך, אוקיי? ואתה לך דוגמה מאוד מצוינת לגבר נרקיסיסט שהוא לגמרי רעיל, אבל הוא לקח את זה צעד אחד קדימה, וזה סיימון לוייב. כשהוא יודע שמראיינים אותו לחדשות או מה שזה לא, הוא דואג שתפאורה של חמש שומרים בכאילו סביבו, אוקיי? כי הוא באמת אכפת לו מאוד מה חושבים עליו, אכפת לו מאוד איך הוא יתפס, אוקיי? וגם לך צריך להיות חשוב איך אתה נתפס, איך אתה נראה מהצד, מה מישהו שלא מכיר אותך חושב. זה לא צריך להיות אכפת לך כי אתה חסר ביטחון ואתה צריך את הוולדציה ואת האישור של האחרים, אלא כי אתה מבין שככה או ככה אין מה לעשות, אנשים ישפטו אותך מהצד. ואם חשוב לך להגיע למטרה מסוימת, חשוב לך שהשפיטה הזאת תהיה לטובתך ולא לרעתך. אני אתן לך דוגמה, אוקיי? לצורך העניין, אם אתה רוצה, לא יודע, להיבחר לרשות העיר או מה שזה לא יהיה, ברור לך שאיך שאתה נראה, התדמית שלך, מה שאתה משדר, כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, אוקיי? גם יש פה זבוב, אז אני מרביץ לעצמי כאן. אז גם אני, לצורך העניין, אני מצלם את הסרטון הזה, אני משתדל שהסרטון הזה יהיה באיכות גבוהה, כי אני מבין שאתה רואה את זה, ובסופו של דבר אתה תשפוט אותי לפי איכות הסאונד, איכות הצבע בסרטון וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? אז משהו שהם עושים מאוד מאוד טוב, זה להבין מה אחרים חושבים עליהם, הם מבינים איך אנשים שופטים אחרים, והם בעצם מעצבים את התדמית שלהם בצורה הטובה ביותר, וזה לגמרי משהו שאני ממליץ לך. הדבר השלישי שהם עושים מאוד מאוד טוב, זה שיש להם תחושת זכאות, אוקיי? הם מרגישים מה שנקרא באנגלית entitled, שאצלם זה קורה בצורה לא בריאה, הם מרגישים זכאים מדי, הם מרגישים אפילו זכאים על חשבון אחרים. זה לגמרי רע, לגמרי לגמרי רע, אתה לא רוצה להיות כזה, אבל אתה כן רוצה להרגיש entitled ואתה כן רוצה להרגיש זכאי לבחורות איכותיות בחיים שלך, למערכת יחסים טובה, למערכת יחסים בריאה. אתה רוצה להרגיש זכאי לדברים האלה. לא כי אתה מיוחד, לא כי אתה שונה מאחרים, לא כי אתה יותר טוב מאחרים, אלא כי אתה בדיוק כמו האחרים. אוקיי? כי זה דבר פשוט שיש ממנו שפע בעולם, ואין סיבה שלך לא תהיה חתיכה מהוגה הזאת. אין סיבה שאתה לא תכיר נשים איכותיות. אין סיבה שאתה לא תהיה במערכת יחסים טובה, בריאה, כזאת שמגיעה מתוך מקום של חופש ובחירה, וכזאת שמעצימה אותך ואת החיים שלך, ולא ההפך. אוקיי? והרבה יותר מדי גברים לא מרגישים זכאים מספיק. הם חושבים, אני לא מספיק טוב. אני לא מספיק טוב עבורה. אני לא מספיק טוב בגלל X או Y או Z. אוקיי? אין לי סיכוי באמת. הם לא שואפים מספיק רחוק. לעומת זאת, אותו גבר שהרבה פעמים הוא רעיל, הוא מרגיש שהוא זכאי להכל. אז אל תחיה ב-over-entitlement, אל תחיה ב-over-זכאות, אבל שכן תהיה לך את הזכאות הבסיסית להבין שוואלה, אני שווה בין שווים, יש לי ערך להביא לשולחן, ווואלה, כן, אני זכאי לזוגיות טובה ולמערכת יחסים טובה ולבחורות טובות בחיים שלי וגם ליכולת לבחור ולא להיבחר. אז זה לגבי זה, אני מקווה מאוד שנהנית מהסרטון. עכשיו, אם אתה רוצה לראות איך אני יכול לעזור לך להגיע מהנקודה שבה אתה נמצא היום לנקודה שבה אתה רוצה להיות, תרגיש חופשי לחוץ עליך למטה
ולשלם שיחת ייעוץ חינם איתי, בעצם הלינק הזה יוביל אותך לדף, שם אתה בוחר יום או שעה, ואני ואחד מהנציגים שלי נחזור אליך. שיחת צק למטה ותשלם שיחה, ואני אראה אותך כמובן בסרטון הבא. ביי ביי בינתיים.